הבריאות שלנו, והיום אולי בגלל החום, אולי בגלל הקיץ, אנחנו מתעסקים בתסמונת העייפות הכרונית. יש דבר כזה, אם לא ידעתם, ואם אתם כל הזמן עייפים ותשושים, אז יכול להיות שאתם חולים ואתם אפילו לא יודעים. אנחנו נבדוק את הנושא הזה, נבדוק מהי התסמונת הזאת, תסמונת העייפות הכרונית, ומה היא נובעת, גורמים שחשודים כמחוללי המחלה ותסמינים. נדבר על גורמים גנטיים, סביבתיים, פסיכולוגיים לתסמונת הזאת, גם על אבחון וטיפול, גם איך מתייחסת הרפואה האלטרנטיבית לתסמונת הזאת, מסתבר שגם הם מכירים אותה טוב טוב, וגם על תזונה נכונה לסובלים מהתסמונת הזאת וכיצד אפשר לחזור לתפקוד תקין ואיכות חיים נורמלית. תהילה ויצמן, נטורופטית והרבליסטית קלינית. כתוצאה ממצב נפשי ירוד, מתח נפשי, חולשה של מערכת חיסון שהיא גם קשורה לאיזשהו מתח נפשי מתמשך שהוא יכול להתבטא גם במישור הפיזי, גופני. אז השאלה, סליחה שאני כותב אותך תהילה ויצמן, השאלה, למה לפתוח פה תת נושא ולא לשים את זה במדף של הדיכאון ולהגיד בוא נטפל בזה כמו בדיכאון? אם זה במילא נפשי. זה עדיין לא דיכאון, זה עדיין איזשהו מתח נפשי שהוא לא ברמה, הוא יכול להיות גם ברמה בינונית, אבל הוא מתמשך, הוא לא מטופל כראוי, ובגלל זה הבעיה היא פשוט מתמשכת ונוצרת עייפות. עד כדי השבתה מלאה של החולה. כן, יש הרבה מחלות כרוניות שאנשים מתמודדים איתם בצורה יומיומית ומתמודדים איתם, אבל היא עדיין ברמה קשה, אבל אין ברירה, פשוט צריך להתמודד איתם, וזה עדיין לא דיכאון, ולא... שוב, לכל בעיה יש את הרמות שלה, אבל כן יש פתרון לנושא הזה של תסמונת התשישות הכרונית. אז אם כבר התחלתי לדבר על נושא של המצב הנפשי, הצמחים נותנים מענה לנושא הזה. אנחנו במרכז שלנו מתמחים בטיפול בצמחי מרפא ועובדים בפורמולות מסוימות. פה הפורמולה של הטיפול במצב נפשי מכילה צמחים שמשפרים את המצב הנפשי, מפחיתים מתח נפשי, מכילים הרבה ויטמינים, מינרלים שמחזקים את מערכת העצבים. אתם במרכז שלכם יוצאים בהנחה שהנושא הזה הוא קודם כל נפשי. הוא בעיקר נפשי, תמיד בצירוף, התחלתי להגיד, זאת פורמולה ראשונה, אוקיי, לטיפול במצב נפשי, נקראת גם ביזן, מאוד יעילה. אני חייבת לציין שזה ללא תופעות לוואי, עובד ככה לאט לאט, באמת עושה עבודה טובה. על מה הוא עובד? על המצב רוח? על המצב רוח, כן, זה צמחים שמשפרים את המצב רוח ומפחיתים מתח נפשי. המתח הנפשי הזה שצריך לשים עליו דגש, כי אנשים חיים עם זה ולא שמים לב, ואז מתפרצות המחלות, שהרבה מחלות קשורות למתח נפשי היום. לפי הרפואה הטבעית, הגורמים לתסמונת הזאת הם בדיוק אותם גורמים, כמו שמציגה הרפואה המערבית? בדיוק אותם גורמים, כן, אני רק רוצה להמשיך עוד בטיפול, אנחנו מדברים על הטיפול עכשיו. כן, הטיפול, שוב, הטיפול הוא כולל גם פורמולה שנקראת ויטזן, שהיא מכילה צמחים לחיזוק מערכת חיסון, אוקיי? שזה בדיוק גם נושא מרכזי פה בתסמונת התשישות הכרונית, שמערכת החיסון בעצם אחראית קודם כל על תפקוד של כל מערכות הגוף, על האנרגיה שבגוף, על הויטליות, אם יש אלרגיות או ממש אחראי על החוזק של הגוף וכל מערכות הגוף. אז חשוב גם לשים פה דגש, לחזק את מערכת החיסון, יש גם קור שיכול להיות ויראלי, ופה גם נכנס הנושא הזה של צמחים שהם אנטי-ויראליים, אוקיי? שהם מחזקים מערכת חיסון ובמקביל הם גם אנטי-ויראליים. אז למעט האנטי-ויראליים, שני הדברים הראשונים שאמרת, בעצם לכל בעיה, אם אתה מטפל במערכת החיסונית ובמצב הרוח, יש להניח שאתה עובר את זה בשלום, לא? כמעט כל בעיה. כן, תראה, שוב, זה תמיד גוף נפש, אוקיי? בדיוק. אז במצב הנפשי, כן, לתת את התמיכה למצב הנפשי, ועכשיו כבר הגוף יצא מאיזון, אוקיי? אז צריך לתת פה גם את התמיכה במישור הפיזי. כן. שפה זה חיזוק מערכת חיסון, ותמיד מומלץ גם לעשות איזשהו ניקוי רעלים בגוף, שזה גם אנחנו עושים באמצעות צמחי מרפא, עם פורמולה שנקראת קלינזן, מכילה צמחים לניקוי הגוף מרעלים, עשירה בנוגדי חמצון, משפרת את תפקודי הכבד, שהם גם קשורים לשעה של וירוסים בגוף, דרך אגב, ולהגביר את החילוניות של הגוף, ובמקביל לטפל במצב נפשי, ויש תוצאות מדהימות. אוקיי, תמיד אנחנו גם ממליצים על תזונה נכונה, שזה הבנתי נושא שידובר בהמשך התוכנית, שזה גם מאוד חשוב, כי התזונה זה הדלק של הגוף, זה האנרגיה, וברגע שהיא
מכילה את כל הוויטמינים והמינרלים, אז הגוף עובד בצורה מאוזנת ויעילה. אז למעשה, מה שאת אומרת זה, אנחנו קודם כל מנקים את הגוף. את מציעה למעשה את אותו טיפול של הרפואה המערבית, רק שאת אומרת, אני עושה את זה בלי חומרים כימיים. תראה, אני יכולה להגיד לך שמגיעים לנו אנשים עם תסמונת העייפות הכרונית, שאין כל כך טיפול ברפואה המערבית לכל זה בגלל זה תסמונת, זה כאילו משהו שצריך להתמודד איתו, שאין כל כך טיפול. אבל זה לא מדויק, כי אם הצמחים כן נותנים מענה וכן נותנים טיפול ומקלים, אפשר להתמודד עם זה בצורה יומיומית, ולפעמים גם לפתור, אם תופסים את זה בצורה מודדת. כמה באחוזים אפשר לפתור את הבעיה לגמרי? מעל 50%. מעל 50% אפשר להבריא באמצעות הטיפול שעכשיו את מסבירה עליו. אכן, כן, כן. סיכוי גבוה מאוד. מה? הסיכוי הוא גבוה מאוד. כן, זה שוב, קיימים פתרונות, הכל עניין של מודעות. הצמחים נותנים מענה למגוון בעיות בריאותיות, הם עובדים גם בצורה בטוחה ויעילה, ללא תופעות לוואי, הגוף יודע לספוג אותם ובאמת להשתמש בכל החומרים הפעילים הטבעיים שמצויים בצמחים, והם עושים עבודה נפלאה. מה עם דיקור סיני בנושא הזה? דיקור סיני זה לא התחום שלי, אני מתחום הנטורופתיה, אבל דיקור סיני אני שמעתי הרבה ככה מבחינה מקצועית שכן יש תוצאות וזה עוזר בהרבה בעיות. אתם לא משלבים את הדברים האלה? זאת אומרת זה לא משהו ש... אנחנו משלבים במרכז שלנו טיפול בצמחי מרפא, תזונה נכונה, טיפול גוף נפש, אוקיי? כי באמת אני יכולה להגיד לך שטיפול גוף נפש יש לו צורך בכל בעיה שהיא הופכת כבר להיות כרונית, אז יש פה את העניין, את הפן הנפשי. ודאי, טיפול גוף נפש גם כשהשיניים כואבות צריך לעשות את האיזון הזה. כן. זה לא משהו חדש. יש קשר בין התסמונת הזאת לבין בעיות בעיכול? יש קשר, כמו שאמרתי, כל הנושא של הניקוי רעלים, הוא גם מתקשר צריך לעשות, כשיש בעיות עיכול צריך לעשות איזשהו ניקוי רעלים, בגלל שיש בעיה במטאבוליזם, בחילוף חומרים, אז נוצרים קשיי עיכול, אוקיי? ואז יוצר עומס על הגוף, ויש עוד מערכת כביכול שיוצאת מאיזון, וזה הקושי שנוצר פה. שוב, זה יכול להיות גם יכול להיות פה על בסיס הורמונלי, בגלל זה יש נשים יותר שלוקות אז זהו, השאלה לסיום שרציתי לשאול אותך, למה זאת נחשבת מחלה של נשים יותר? שוב, בגלל הנטייה הזאת זה בדרך כלל יכול לקרות אחרי לידה, נשים יותר אמוציונליות, אין מה לעשות, ושוב, כל הנושא הזה של הרגש ומערכת הורמונלית שהיא קשורה לתסמונת הזאת. אני מבין. תהילה ויצמן, נטורופתית והרבליסטית קלינית, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, ואני מקווה שנעזרנו, בטוח שנעזרנו. תודה רבה לך. להתראות.